שולח כדור מעניין. קריית שמונה יוצאת מזה. מכבי לוחצת עכשיו את שחקני ההגנה. רוצ'ט, פנקה, יופי של הנעת כדור לרוי קיאט. הוא ממשיך את זה בנגיעה לבובה בראון. הרבה זמן לא ראינו את קריית שמונה יוצאת קדימה. הנה עכשיו זה קורה. כדור גדול לאבד! זה יכול להיות השתיים אחת. הכדור בורח לו.